שלום לכולם, היום אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו עושים קישור לחיץ בדף של הפייסבוק. אז בעצם קישור לחיץ אנחנו לא יכולים לעשות לגמרי בקאבר של הפייסבוק, אבל אנחנו כן יכולים לעשות אותו ממש מתחת. אנחנו יכולים לעשות קישור לחיץ בדף העסקי שלנו בלבד. אז איך אנחנו עורכים אותו? אצלי כרגע בדף יש התקשרי עכשיו. כאשר אני עושה בדיקת לחצן, בדקי לחצן, אני רואה שהוא מפנה למספר הטלפון האישי שלי. אנחנו יכולים לערוך את זה על ידי כך שאנחנו לוחצים על הקישור הכחול. אנחנו יכולים לעשות כל מיני אופציות, שזה ליצור איתנו קשר, לשלוח אנשים לדף נחיתה, למשל, להעתיק כאן קישור לאתר או אפליקציה. אני כרגע מעתיקה את הקישור לדף נחיתה של הקורס פייסבוק, ואני יכולה לעשות בדקי לחצן ולראות שזה באמת מעביר אותי לשם. אני יכולה לערוך את הלחצן ולשים כאן את האתר אינטרנט שלי. אני יכולה לשנות מה יהיה כתוב בלחצן שלנו. אני יכולה ללחוץ על מידע נוסף ולעשות קבלי מידע נוסף, ואז הלחצן שלי יהפוך להיות קבלי מידע נוסף. לא משנה באיזה סגנון של לחצן נרצה להשתמש, תמיד נוכל לערוך את הלחצן ולהחליט לאן הוא יגיע בכל פעם שהלקוח ירצה ללחוץ עליו. סוגי הכותרות שנוכל ליצור בכפתורים שמתחת לקאבר. הראשון זה צרי איתנו קשר. השני זה הזמיני עכשיו, התחילי את ההזמנה, התקשרי עכשיו. צרי קשר אפשר לעשות צרי איתנו קשר באפליקציה או באתר. יש לנו אופציה נוספת של שלחי הודעה, שזה להפעיל תשובות מיידיות, שאני אסביר לכם בסרטון נוסף איך עושים את זה. לקנייה, קבלת הצעת מחיר, לשלוח אימייל. כל אלה בעצם מופיעים בערכי את הלחצן בדף שלך בצרי קשר. צפייה בסרטון בדף, צפייה בסרטון באתר, ביצוע רכישה או תרומה, לקנייה, קישור לאתר או אפליקציה, משחק,